שלום חברים, כאן איתכם ינון מפסגות, ברוכים הבאים לסקירה השבועית, המכללה מספקת שירותי הכשרה ולימוד בלבד, ואינה בעלת רישיון. שלום כרגיל. SP 500. SP 500, כמו שניתן לראות, קודם כל היום כבר חזרנו ל-4.5 לאחר שהעברנו שעון. SP 500 מתחילת השנה ממשיך לטוס, ינואר, פברואר, מרץ. מרץ 3.5%, פברואר 5%, ינואר 1.5%. סך הכל פתיחת שנה מטורפת. איך היה ניתן לראות את המהלך הזה? קודם כל יש פה, אם נסתכל על המגמה, הייתה כאן מגמת עלייה. היה כאן תיקון, עלייה, תיקון קטן יותר ועוד פעם עלייה. זה נקרא תבנית של קוס וידית. אוקיי, קאפ אנדד, ולוקחים את האורך של הקוס, וזה בערך האורך של היד, פלוס מינוס. אז יוצא שלא נשאר עוד הרבה, זה בערך פלוס מינוס היד של הקוס והידית. עכשיו, מה חשוב להקפיד בקוס והידית הזה? כמובן, מחזורים גדולים בפריצה, תיקון פיבונאצ'י, משהו באזורי השליש, הנה, כמו שהיה פה, שליש, של הידית, ולתוספת אפשר כמובן להוסיף את יחסי הכוחות. אפשר לראות כאן שנר אחד ירוק, חודש אחד של 9%, מפרק 3 חודשים של ירידות, ואנחנו זכינו באמת בשלושה חודשים מטורפים שכל הבורסה עלתה, ואנשים לא ידעו מה לעשות, אם לקנות את ה-SP 500 או לקנות את הנסדק, כן, צרות של עשירים, או לקנות את אינווידיה. לא ידעו איפה להשקיע, הכל עלה. סך הכל השוק עוד קצת ממשיך. גם השבוע נתן עוד איזשהו מהלך, סך הכל הוא די חיובי. כרגע אנחנו לא רואים סימנים של שורטים. לגבי הנסדק, אפשר באמת לראות שהנסדק באמת נתקע מספר פעמים פה בהתנגדות. זה לא משהו שראינו בעבר. זה גם לא אומר על ירידות, אבל צריך לפקוח עין, כמו שאומרים. בשבועי זה עדיין נראה טוב, זה עדיין נראה מגמת עלייה. כי יש אולי טיפה חולשה, טיפה חולשה, לפקוח עין שלא יהיה שבוע תיקון, ואז לונגים לא יצליחו. אז זה לגבי המדדים. בוא נראה מדד תל אביב. בורסה בארץ, 2,100 נקודות, סך הכל עלייה מאוד מאוד יפה. למי שלא יודע איך משקיעים בארץ, צריך לחפש סל 35, קונים תעודת סל על המדד. הנה למשל הראל, סתם דעתי דוגמה, כן, יש עוד כמה, צריך לעשות השוואות ביניהם. זה לגבי ההשקעה בתל אביב, 35. רואים מתחילת שנה 8%. אני אלך שנה אחורה. אני אלך שנה אחורה, אז יש את הירידה של המלחמה, לאחר מכן חזרה לעליות. כל שנה אחורה יש פה 15%, שנה אחורה, גם כן לא רע. לא רע, בשנה 15%. כמובן, אחרי הירידה הגדולה, באוקטובר הבורסה עלתה מאז
25% זה תשואה מאוד מאוד יפה. אבל כמובן שהקושי הגדול הוא לקנות למעשה במלחמה. יש את הפחד. אז למעשה כניסה, פה אפשר לראות פה סוג של ראש וכתפיים ועלייה חזקה. הנה פה יש לנו כאן כתף שמאל. ראש וכתף ימין. נדע לצייר את זה כמה שאפשר. ראש וכתפיים, וגם יכול להיות כזה באלכסון כמו שאני מצייר, זה לא חייב שיהיה בצורה ישרה. היעד בראש וכתפיים הוא כגודל הראש, אז אם זה היה הראש, היעד יהיה מינימום כגודל הראש, אפשר לראות שזה בדיוק הגיע לגודל הראש, ואז השוק למעשה, סליחה, תיקן. עכשיו השוק רץ למעלה בפברואר, אפשר לראות את העלייה הגדולה הזו כאן. לאחר מכן, ההתנגדות שנפרצה הפכה לתמיכה. אפשר לראות את זה כאן, התנגדות שנפרצה הפכה לתמיכה. וגם אני יכול להוסיף את הפיבונאצ'י. וגם אפשר לראות את הפיבונאצ'י שהיה 50%. בסך הכל יציאה קדימה, השוק נמצא ב-C. בסך הכל עולה מאוד מאוד יפה. כמובן, מניות אפשר למצוא את הבנקים, אפשר למצוא מי שמחפש מניות בארץ, יש כל מיני, צריך לעבור עליהם. אתם רואים, הנה זה הבנקים למשל, אתם רואים תיקון ועלייה. הנה לאומי סגרה את הגאפ שהיה לה במלחמה. מי שאל אותי לגבי הגאפ, שאלו אותי הרבה לגבי הגאפ. הנה נסגר הגאפ, לוקח זמן לסגור את הגאפים. הנה סגרה את הגאפ. ויש כמובן עוד מניות שרצות עם השוק. נעבור לביטקוין. שניתן לראות כאן עצירה בביטקוין, אולי התחלה של פסגה כפולה. טוב, בכל מקרה שבירה של ה-62 הוביל את הביטקוין להתרסקות, מנגד פריצה של 73 הוביל את הביטקוין למעלה להמשך של עליות. אז זה לגבי הביטקוין. זהב, מי שמשקיע בזהב, זהב בשיא כל הזמנים, לא מפסיק לעלות. הנה הוא פרץ וטס ל-2260 לאונקייה. איזה מהלך אדיר, הזהב זה וואו. השקעה בזהב זה GLD למי שלא יודע, גם כן עולה בצורה מאוד מאוד יפה. פרץ, אף למעלה. זה דורש מעקבים, כן? מעקבים או לשים פה התראות. כי כשזה פרץ וזה טס למעלה, אם סוחר לא עלה על זה תוך יום יומיים, נשרפה העסקה. כן? צריך להיות על זה, צריך להיות במכוון על זה, צריך לשים התראות, להיות בכוננות. כן? עלייה מאוד מאוד יפה בזה. מניות, נתחיל מהגדולות, אפל נעצרת בתמיכה ומדשדשת בתמיכה, אפשר לומר את זה ככה. פה קו תמיכה, קו יורד, זה מניה סגורה בין קו תמיכה מלמטה לקו מגמה יורד מלמעלה, סך הכל פריצה לכיוון הזה או לכיוון הזה, מביא להמשך של עליות או להמשך של ירידות. אפל, גוגל, גוגל מצד השני, גוגל די סבבה, הנה היא סגרה את הגאפ, רואים, סגרה את הגאפ, הנה הגאפ, הנה היא סגרה את הגאפ. עכשיו הגאפ הוא עצמו משמש כרמת התנגדות, כן? כל גאפ שנסגר, בסופו של דבר משמש כהתנגדות. כמובן, אני מדבר על גאפ יורד, כמו שאתם רואים פה גאפ דאון. וכרגע גוגל בהתנגדות, אם היא תפרוץ את הנקודה הזאת, אחרי שתמשיך למעלה. לגבי פייסבוק,
באמת יש קצת עייפות אחרי עלייה מטורפת. אם פייסבוק תחזור לסגור את הגאפ שיש לה פה למטה, קשה להאמין. אבל אם היא תשבור את ה-450 לכיוונים האלה, אז כן, אני ארצה לקחת אותה לשרת לסגירת הגאפ. בכל אופן, כרגע ההתנגדות היא העיקרית, היא פעמיים ב-516, רק פריצה של 516 להמשך של עליות. אתם רואים את החולשה, רואים את החולשה בכולם חוץ מאמזון, שאמזון למעשה ממשיכה, עולה אמנם לאט לאט אמזון, אבל היא ממשיכה ועולה, וכרגע אמזון היא יותר חיובית מבין כל המניות, יותר מאפל, יותר מגוגל, יותר ממטא. מה קורה עם מייקרוסופט? מייקרוסופט גם כן נראית טוב, לא ירדה הרבה כמו כולם, שדרת עוצמה, נראית טוב כרגיל, כן, מייקרוסופט נראית טוב כרגיל. אין כרגע איזשהו טריגר, המניה עדיין מתקנת, אבל בכל גם אינווידיה, אפשר לראות שהיא נעצרה, גם היא כמו מטה זה היה, נכון? פעמיים פסגה כפולה כזו. כמובן עדיין זה לא מאושר, צריך שתהיה פריצה פה למטה של ה-850. אבל כן, אפשר לראות שאינווידיה כן, ברווחים כמובן, תמיד זה מעל הצפי, כמו שאתם רואים פה. אנליסטים על סטרונג ביי, אבל היעד של האנליסטים הממוצע הוא 960, וזה המחיר שהמניה הגיעה, 962 לפני 3 ימים, ומשם היא נעצרה. אז יש קצת בעיה, כי יש אנליסט, כי רוב, הגיע למעשה לרוב רוב היעדים שאנליסטים קצבו לה בחודשיים האחרונים. היא טסה לשם יותר נכון. וכרגע אנחנו נרצה לראות אולי טארגט חדש, יותר חזק, של 1,000, 1,100, 1,200, להמשך של עליות, כרגע זה לא נראה. ולכן עוד פעם, אם היא תפתיע ותפרוץ את ה-960, הרי שהיא טובה להמשך של עליות. זה לגבי המניות הגדולות, בואו נראה עכשיו עוד קצת מניות קטנות, AEO, גמת עלייה, שיאים עולים, שפלים עולים, סיימה תיקון, חזרה לעליות. מה זה AEO? אמריקן איגל, כן. אפשר לראות שהמניה יצרה כאן תחתית כפולה בחודשי, וכרגע היא רצה כמה חודשים למעלה. נראה לי שדיברנו עליה בעבר, לפני כמה חודשים, אני כמעט בטוח. בסך הכל AEO נראית טוב להמשך של עליות. ALL, עוד פעם, כל המניות שאני נותן כרגע זה מניות שהן במגמת עלייה מובהקת. מי שקנה אותן בחודשים האחרונים, חצי שנה האחרונה, כמעט קרוב לוודאי שהרוויח. גם פה ב-ALL, אני רוצה לראות כאן איזשהו תיקון קטן להמשך של עליות. APG, גם APG, נראה לי גם שדיברנו עליה בעבר. הנה, אפשר לראות פה 4-5 חודשים של עלייה ברציפות, ולכן אני אחפש אותה לעסקה. הנה, כאן היא תקנה וחזרה למעלה. הגיעה כמובן ליעד שלה, היעד היה פה התנגדות. עכשיו אני רוצה לראות פריצה מעל הגבוהים, לקחת את המהלך, או מי שרוצה תיקונים, אז לראות אולי פריצה ואז תיקון. גם APG למעקב. American Express. גם נראה טוב להמשך של עליות, שיאים עולים, שפלים עולים, מגמת עלייה. כמובן, להמתין לתיקון, לקחת מהלך, להמתין לתיקון, לקחת מהלך. BLDR פרצה את הגבוהים, יש חלק שנכנסו כבר מעל 205, כרגע תקנה.
סוג של דגל, מעבר של הגבוהים של 212, לקחת, אפשר לקחת המשך של עליות. הנה ככה זה נראה פלוס מינוס הדגלון. המשך של עליות DLDR. סיטי גרופ, מניה מאוד יפה. לא רק סיטי גרופ, כן, ג'יי פי מורגן, אתם יודעים, כל הבנקים כאלה נראים כולם טוב. רצים מאוד מאוד יפה בחודשים האחרונים. כל תיקון מהלך, תיקון מהלך, תיקון מהלך. מי שסוחר, אפילו גם מי שעוקב אחריהם, יודע. כמעט כל סטודנט לקח עסקה לאחד מהבנקים. מה שראיתי ככה בכיתות בחודש, חודשיים האחרונים. DHI, גם עליה דיברתי בעבר, נראה טוב להמשך של עליות. אני ממשיך, אתם רואים, זה לא מניות שעכשיו אתם רואים אותן פעם ראשונה, זה מניות שדיברנו עליהן בעבר. פשוט הן ממשיכות ועולות, ולכן אני רק מתזכר. DKS, אפשר לראות את הטיסה המטורפת שיש במניה הזאת, DKS. מניות עולות בצורה מאוד מאוד חדה. מניה תקנה. הנה יש פה דוגמה למניה שפתחה בגאב. ירדתי לגרף של 4 שעות, שהמניה תקנה, ותמיד, כמו במסחר יומי, אנחנו יכולים לקחת את זה גם לכיוון הסווינג, שהנמוך של הנר של הגאב, זה הנר של הגאב, הנמוך שלו משמש כרמת תמיכה. ולכן כאן נעצרנו בתמיכה, והמניה רצה, וכמובן יש את האפשרות לקנות גם כן מעל הפריצה. אז גם מניה שרץ, פתחה בגאפ למעלה, אחרי תיקון, אפשר יהיה לקחת אותה, אפילו בסווינג, שזה למעשה כמו דיי טרייד. FTAI. עוד הפעם, מניה במגמת עלייה מובהקת. גם היא פרצה, עלתה מאוד מאוד יפה, אפשר לראות מספר חודשים אחורה. מגמת עלייה מאוד מאוד ברורה, נראה טוב להמשך של עליות. גם פה אני אמתין איזשהו תיקון לקראת גל נוסף של עליות. כן, וכמובן יש עוד הרבה מניות כאלה. יש לי עוד רשימה ארוכה. גם רובינוד מצטרפת לאחרונה לחגיגה. JXN, IR. כל המניות האלה זה מניות שחצי שנה של עליות מינימום, אתם רואים? מניות נראות טוב להמשך של עליות. מגמת עלייה, או פריצה, או תיקון, כניסה עם סטופ למטה, והמשך של עליות. אני יודע שזה משעמם, כל המניות בעלייה, כולם נראות אותו דבר. אבל דווקא להתמקד במניות האלה, הברורות, הטובות, זה למעשה מה שמוביל את ההצלחה. זה מה שעשינו גם באינווידיה בחודשים האחרונים. אם כי עכשיו היא נעצרה, אז אנחנו כבר מפנים את הדרך למניות אחרות, עד שנראה שהיא תחזור להמשך של עליות. שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין, תודה רבה על ההקשבה ולהתראות.